צריכים להבין שאין דבר כזה להפוך מישה מגבר לאישה ביום בהיר אחד. אתה לא קם ואתה מחליט, זהו, אני משנה את החיים שלי. זה דבר שאני מאמינה שאתה נולד איתו. אתה מסגל לעצמך התנהגות מאוד מאוד נשית בילדות. הכל מתחיל במוח, אתה חושב כאישה, אתה מתנהג כאישה. ואתה בסוף, תודה לאלוהים, אפשר עם הטכנולוגיה הרפואית של היום, אפשר להגשים כמעט כל דבר שחפצים בו. ישנן בנות, ישנן בנות, אשר הולכות עם כל אחד. אם הן רואות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפילו עד אילת. לביניים? של הביניים? לאילת. כדי להצליח, דנה צריכה הייתה להוכיח לא רק שהיא זמרת מעולה, אלא גם אישה למרות העברה. וזה אם תשאלו אותי, כל עולמן התרבותי. אבל אני אילי כזאת, אבל אני אילי כזאת. אתה כואב? האישה הזאת שפעם הייתה גבר, מתעתעת בכולם. ואיש אליי אינו נתפע. נשיל ממך את האיפור, נשיל ממך את הבגדים הזוהרים. אולי לא תראי כל כך אישה. אני רואה תמיד אישה, אני רואה תימניה יפהפייה, תימניה חמודה, רגילה. זה מה שיש לי להציע. דנה אינטרנשיונל הוא שם בימה של שרון, שנולדה כירון כהן, בן שלישי למשפחה שעלתה מתימן. לא את כל תמונות העבר בתור בן, היא הייתה מוכנה להראות לנו. זה גבריות? אהה. 18. זה לא נראה כל כך גבריות. זה מה שדברתי לך, אין פה כלום. אתה רואה? אני ציציין כלום. אם הייתי ארנולד שוורצנגר, לא הייתי בוחרת בדרכי הזאת. אפשר להיות גבר גם בלי להיות ארנולד שוורצנגר, גם אני לא. מאה אחוז גבר, איי איי איי, יש לו רגשות של גבר. הייתה איזושהי הרגשה שבחור רגיל אני לא אהיה. זה מה שיש לי לומר, בחור רגיל אני לא אהיה, ראו את זה מגיל קטן. שאני מתנהגת כמו לא אישה, הוא לא אוהב. נגמר. דנה, כלומר ירון, עבר את ילדותו בתל אביב, סמוך לביתו של המשורר הלאומי. הנה בית ביאליק. בטח הייתם פה פעם. גם היום היא מתגוררת באותו מקום. בוא ניכנס, איזה זיכרונות. חלק מהזיכרונות הפחות נעימים, היא משתדלת למחוק מהעברה. את ביתו של ביאליק היא זוכרת לפרטי פרטים. משורר לאומי, נשם, עבד, אהב את אשתו בנקירות אלה. איך את חושבת שביאליק היה מקבל אותך? ביאליק? אני חושבת שאומנים ואנשים שמתעסקים לא רק בספרות, באומנות בכלל, הם האנשים הכי פתוחים שיכולים להיות. אבל ראו איזה פלא, דנה מתקבלת גם בקרב קהל בני הנאורים כתופעה מובנת מאליה. עיקר המעריצים גברים שהולכים שבי בקסמיה ואינם בטוחים אם הצגה היא או סתם הזיה. אני חושבת שזה מחמאה להגיע למה שאני הגעתי ולקבל מחמאות על צורה חיצונית. זה חשוב לכל אישה לקבל תגובות חיוביות. אולי מערערת משהו באיזון של הטבע, נקרא לזה ככה, שאת גורמת לגבר להימשך אלייך, מישהו שאת אפילו אמרת שנחשב לסטרייט. נכון, תשמע, יש איזה משהו משפט גס בעברית שאני לא אגיד אותו, והרבה יודעים אותו, שכשהמשמו עומד את הספר, אתה יודע איפה? וזה לא נכון, אני חושבת שהפתיחות היום בארץ היא הרבה יותר חזקה. מה שכן, נוח לקהל היום לקבל הרבה יותר את התוצאות. וברגע שאני באה בצורה חיצונית שיכולה למצוא חן בעיני גבר, והפתיחות שלו היא ממש טובה, הוא מוכן לקבל דברים חדשים, אין סיבה שאם הצורה שלי לא מושכת אותו מספיק, שהוא לא יקיים את יחסים. כלפי חוץ היא מציגה את הקלה להשגה. הרבה שמחת חיים. ושום רמז, אפילו קל שבקלים, לקשיי ההישרדות של נער שכונה כל חייו קוקסינל. תילחוי. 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 תילחוי.
משחק זה גם לשחק 24 שעות ביממה, את התפקיד שאת צריכה לשחק? לשחק את תפקיד בדן האינטרנשיונל הזה? לא, לא, זה לא 24 שעות ביממה, זה רק שאני נתקלת באנשים כמוך. זאת אומרת? רק אני צריכה למכור את עצמי, לתקשורת. שגעתי את העולם. תראה מה שכתוב במצרים, הקלטות שלהם נמכרים ב7 שקלים, ב7 לירות, שלה נמכר ב10. דנה כבשה את מצרים. לא בטוח שכולם יודעים שהייתה גבר. ממתי את מכירה אותה? מה? ממתי את מכירה? גם אני הייתי גבר. כן, נו. לא, ברצינות. כן, נו. מה, אתה לא מאמין לי? לא. טוב, לא, אל תאמין, אז גם אני הייתי גבר. דנה, אתם רוצים לשגע אותי היום? אל תגיד שאתה לא אוהב אותי, אתה יכול לבכות, להסתובב אל הקר, לגעת ברגע, בזמן שנשבר, אל תגיד לי שלא, נהיה פה מחר. אני מאמינה במה שיש, אני מאמינה בקיים, אני מאמינה במציאות, אני מאמינה שכולם, כולנו, כל בני אדם הם ברואיו של אדוני, של אלוהים, ואלוהים לא עושה טעויות. אני חושבת שלכל אחד על פני כדור הארץ יש מקום, ולכל אחד ולכל יצור ולכל צמח הכי טפיל יש לו סיבה להיות קיים. אין טעויות של הטבע,